הקרחון היה טובע. בוא נגיד, אם הוא היה יוצא לבד לחו"ל, זה כאילו יצא טיול מאורגן. בוא נגיד, שאם הוא היה עושה בנדי, בוא נגיד, שאם הוא היה אומר, אכלתי אותך, כדאי לחפש איתך אותו. בוא נגיד שהסיס לא יסירו לו בסיום י"ב, זה עוף גוזל. כל כך סמן כזה. אמרתי לו, תעשה טובה לפלסטינים, תחזיר שטחים מעצמך. אתה יודע. אמרתי לו, ואז הוא התחיל לבכות, ממש היה כואב לי לראות כזה מסעית כזה בוכה. כאב לי נורא, הוא אמר לי, אני רוצה את אמא, האמא שלי עבדה לי. אוי, כל כך כאב לי לראות את הגלבון הזה בוכה. וכל כך כאב לי. אז אמרתי לו, ביי, הבעיה שלך! סובן מעליך! תפנה את הבריכה! הגעתי, ואמרתי לו. אז הוא אמר לי, אולי אני שמן, אבל את תמותי לפניי. אמרתי לו, אני לא יודעת לרדת את הרמה הזאת, אבל תודה חמודי, שאותך יצטרכו לקרוא בנגלה. והוא בכה, אני אמרתי לו, אני אעזור לחפש לחיילים. והוא התחיל לבכות, ואמרתי לעצמי, מסה, הילד בוחר, הוא עוד יגדל, ורק מהמחשבה שהוא עוד יגדל, החלטתי להציל מההולדת. נתתי לך שתי סטונות, הלכתי אותו לבריכה וחזרתי הביתה, והגעתי הביתה רק עם מסכנה אחת. אל תיכנס לבריכה שכל הטאבות הסתינו בה. תודה רבה, שלום.